חשבנו שהים שלנו נקי ויפה במשבר הקורונה, כי אנחנו לא הולכים אליו כדי לזהם אותו, אבל רוני זיו, אתה מביא לנו תיעודים מטרידים, גם מתחת למים, גם מעל המים, היית בבת ים, מה מצאת שם? איזה אוצרות? על הנור, מעניינים. אני בסדר, כמו שאפשר לראות בצילומים, אני רואה, הייתי רואה מחוות איזה צפה על המים ושלד של... הנה, מה זו המחוות הזו? מה היא עושה שם באמצע בת ים, הים של בת ים? אין לי מושג איך הגיע לשם, זה אחד מהדברים שאנחנו רואים ש... איזה דברים מוזרים שאני מוצא בים. באיזה עומק זה? חבל, זה מעשה ידי אדם בעצם. ברור. באיזה עומק זה המחוות הצפה הזו? כמו שאתה רואה, זה מרחק של עשרות, כמה עשרות מטרים מהחוף, לא כזה רחוק. אוקיי, בוא נעבור לתמונה הבאה. מה זה? פה תופתע לגלות שמצאתי לאחרונה, אני מוצא כל מיני שלדים של... בתוך המים. של חיות. אלה, אם את שמע, מי ששמע על משלוחי חיים של בעלי חיים, פרות ועגלים וכבשות, אז... כנראה שמי שמכיר, אז ברגע שיש פרה חולה במים, בספינה, אז משליחים אותה חזרה. כלומר, נראה לך שפשוט זרקו את העגל למים, זרקו את העגל למים, והיא גוססת ומתה, עד שהיא עם הזרמים והסחף היא מגיעה לחוף. אוקיי. והסרטן הזה נלכד בתוך כפפה, כפפת לייטקס, אולי מ... אני יודע, נכון, כמו שבצילום הזה אנחנו רואים שסרטן עם כל ה... עם כל הקורונה אנחנו רואים שהכפפות והמסכות שאנחנו לובשים על הפנים והידיים זה מגיע גם לים עם הרוח והסחף של הגלים. אוקיי, והתמונה הזו, שטר של 50 שקלים במעמקי הים, על קרקעית הים. זה גם הפתעה לא יאומן. מי נכנס עם כסף? שמע, הוא שרד לא רע גם במים. כן, טיפ מאוד נחמד לצלילה כזאת. טוב, תגיד, אז מה שלום הים? אנחנו כן חשבנו ש... מה זה מצאת? חשבנו שהוא נקי בקורונה, כי לא באנו ללכלך אותו. ברור שאחרי שהיה את הקורונה, אז לא היו שום מתרחצים במים, אז בטח שכולנו היינו בסגר, הטבע ובעלי חיים פרחו וסגסגו. אבל אחרי שחזרנו ועונת הרחצה החלה לא מזמן, ואז רואים את כל ההשפעות האלה כמו שרואים. תודה, תודה רבה רוני זיו, ושמרו על הים, שמרו על המים, תודה רוני. שבוע, יום שישי, יש לנו אירוע ניקיון בכל הארץ, אם אנחנו ארגון עם אנשי הים התיכון, כולם מוזמנים להגיע. יפה, כל הכבוד, תודה.